ואסור לאדם, כך, אסור לאדם, אסור לאדם להשאיר שום דבר שהוא אינו מבורר באמת, גם לא לגבי האינטרס שלו בבירור האמת. תסביר. שאסור לאדם להשאיר שום דבר שהוא אינו מבורר באמת, גם לא לגבי האינטרס שלו בבירור באמת, זאת אומרת, הוא צריך לברר למה בכלל רוצה את האמת. והאם הרצון האמיתי, האם הרצון שלו לגלות את האמת באמת אמיתי, או שיש משהו חבוי? צריך לברר את הכל, וגם את האינטרס שלך להבין את האמת, גם אותו אתה צריך לברר. זה לא אני מחפש את האמת וזהו, תברר מה האינטרס שלך להבין את האמת, מה האינטרסים שלך. צריך מוח ממש אחד כזה. לא צריך מוח, צריך רק להבין את האמת. צריך, אני יודע שזה קשה להגיד את האמת, אבל זה הרבה יותר קל להגיד. כי לא צריך מוח, רק תגיד את האמת, תגיד אני לא יודעת. תסתכלי לתוכך, בתוכך פנימה. למה אני רוצה את זה? לא, זה כאילו מה שאני מבינה ממך, שגם... שנייה. בשכל שלי, בשאלות שלי, זהו, נשאל בשאלות שלי, אני לא צריך לשאול את השאלות שבשכל שלו. לפני שאת קופצת קדימה, חכי, אני אגיד לך מה צריך לשאול. למה אני רוצה לדעת את זה? למה? זה בתוכך התשובה נמצאת. מסכימה איתי? בתוכך, למה אני רוצה לדעת את זה? למה אני רוצה לדעת מי אני? למה אני מחפש את האמת? מה זה ייתן לי? אז לא להניע תשובה. מה? תחפשי. מה שאתם מציעים? מה זה לא עולה לך שום תשובה? שום תשובה? תקשיבי, אם תחפשי את האמת, אם תגלי מי אתה... אולי לא עולה לך תשובה. זה מה שאני מנסה להסביר לך עכשיו. אז היא צריכה להבין. כי זה בדיוק כמו מה שאת אומרת. היא מחפשת את האמת, יש לה אינטרס. תמיד יש לך אינטרס. השאלה מה האינטרס?